שלום לכולם. הרבה אנשים יש להם את ההרגשה, גם לי יש לפעמים את ההרגשה הזו, מה אני שווה? איפה הקדוש ברוך הוא התייחס אליי, אני כזה קטן? מה אני ומה חיי? אחי, הקדוש ברוך הוא אכפת לו מה אני עושה פה? אכפת לו אם אני טול ידיים, קודם כל יד ימין, אחרי זה יד שמאל? אכפת לו מהתפילה שלי? מה יעזור? מה זה יהודי? כאילו, מה יש לי בחיים? זה ברמת דיכאון נמוכה. יש רמת דיכאון יותר עמוקה. הוא אומר, מה שווה לי בכלל? אין לי שום דבר בחיים. מה אני ומה חיי? זאת אומרת, הוא לא מרגיש שהוא עושה משהו מועיל בעולם. מה אני עושה? יהיה בן אדם קטן בתוך מערכת שלמה של כל כך הרבה אנשים. מה אני שווה? הוא לא מעריך את המצוות שלו. הוא גם לא יודע את הנזק של העבירות שלו. הוא לא רואה את הקשר שלו בינו לבין בורא עולם. ויותר מכל, שאולי יש לומר שרוב העצבויות בעולם, רוב הקשיים בעולם באים כתוצאה מזה שאדם לא יודע שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו. האמת היא, זה טבעי שאתה לא יודע את זה. כי הוא אף פעם לא דיבר איתנו. לא קיבלנו אף פעם טלפון, בורא עולם, שלום, מדבר, י' כ' ו' כ', אמת. חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת, אני אוהב אותך, נשמה. אז בן אדם אומר לי, תשמע, הכל... יש אנשים שגם אומרים שהקדוש ברוך הוא ממש לא אוהב אותם. לא אוהב אותי. תסתכל, תראה את אשתי, סימן שהשם לא אוהב אותי. יש אנשים ככה, מסכנים. תראה את הילד שלי, השם לא אוהב אותי. תראה את הבית שלי, השם לא אוהב אותי. תראה את העבודה שלי, השם לא אוהב אותי. הייתי אומר שנקודת ההתחלה שלו היא די בצדק. מי שלא מתבונן בחיים שלו, הוא לא מרגיש שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו. הוא לא מרגיש יקר ערך. מי מאיתנו מרגיש יקר ערך בתור יהודי? מי מכיר את העוצמה שלו בתור יהודי? אז אני מבקש היום לדבר על הנקודה הזו. מה זה יהודי? כמה שווה יהודי? כמה אתה שווה? את ואתה. כל אדם ואדם. איך היכולת שלנו להשפיע על בורא עולם? האם אני יכול להשפיע על המצב רוח של הקדוש ברוך הוא? מה זה מילה אחת שאני מוציא מהפה? מה הכוח שיש לי בפה? בעצם, בתורה כתוב, ואהבת לרעך כמוך. זאת אומרת שהתורה אומרת לך, תאהב את החבר שלך כמו שאתה אוהב את עצמך. איך אני יכול לאהוב את עצמי? לפעמים בן אדם אומר, אני לא אוהב את עצמי. הוא בצדק. הוא עושה דברים שהוא לא מצליח. הוא מקבל הרבה סתירות, הרבה מכות, וכואב לו. איך בן אדם יכול להגיע לאהוב את עצמו, וממילא לאהוב גם את חברו, וממילא גם לאהוב את הקדוש ברוך הוא? ראיתי ספר של הרב טאובר. הרב טאובר הוא יהודי יקר, מאוד מבוגר, למעלה מ-80, שהוא הרבה מדבר על גדלות היהודי. מה שווה יהודי? והוא מדבר הרבה על הנקודה הזו, מאוד אהבתי את הרעיון שלו. הרגשתי שהוא מרומם אותי. לא מצד הגאווה. אני לא עכשיו אגיד, תשמע, אני יותר טוב מכם, חלילה, חלילה, חלילה. לא. אבל הוא הרים אותי במבחן הזה שאני בא ומתפלל לקדוש ברוך הוא, שאני שם שקל לצדקה. הוא מביא שם סיפור מאוד יפה. הרב טאובר הוא חי באמריקה, הוא יהודי ניצול שואה. הוא מספר על כל הניסים שהוא עבר בשואה, איך שאבא שלו החזיק מעמד גם כשהיו ממש, מחלו חמץ, הוא סיפר שהם היו שם בוורשה, אני לא יודע באחד הגטאות, והאבא, כדי שלא יהרגו את הילדים ואותו, הם התחפשו לגויים. הם חיו שם, התערבבו יחד באיזה מקום, יחד עם הגויים. והוא אומר שהאבא שלו לקח את הלחם בפסח, ואמר לילדים שלו, אנחנו עכשיו נגיד לשם ייחוד קודשה בריחו, הנה אנחנו באים לקיים מצוות עשה מהתורה, שאפילו התנאים לא זכו בה. לא המוראים ולא התנאים. שנאמר, וחי בהם ולא שימות בהם. זאת אומרת, הוא לקח בכל פינה בחיים שלו, כל זוויות החיים שלו, הוא לקח דווקא את הנקודות הטובות, נקודות האור, והנקודות אור האלה היום הוא מציל המון המון יהודים בעם ישראל. אז הוא מספר סיפור, שהוא היה פעם בסמינר, כנראה בארצות הברית. במהלך הסמינר זה שבת, וכנראה מתחיל יום חמישי. במהלך השבת הוא דיבר על העניין של אמונה, על הקדוש ברוך הוא, כמה הקדוש ברוך הוא אוהב כל יהודי. עוד מעט אני אביא את המקורות לדבר. מה הקשר שלך לבורא עולם? איך אתה בפעולה אחת שאתה פה עכשיו מתפלל, או אתם שומעים דברי תורה,
איך אנחנו משפיעים על בורא עולם בכבודו ובעצמו, על השמחה שלו כביכול, וגם על העצבות של הבורא עולם. כביכול הכל, כן, כן. כי בבורא עולם אין את המושגים שלנו. אז הוא מספר שהיה שם יהודי, שהוא ישב ודיבר איתו. יהודי שלא שומר תורה ומצוות. והוא ביקש ברשות הרב, אם אני יכול עכשיו לצאת, הוא לא אמר לעשן סיגריה, זה היה שבת. הוא אמר, אני רוצה לצאת לכמה דקות. והרב הרגיש בו שהוא רוצה לעשן סיגריה. והרב מספר שהייתה לו דילמה גדולה. מצד אחד, אם הוא יגיד לו בסדר, זה כאילו הוא נותן לו הסכמה, לך תעשן סיגריה. אפילו הרב הסכים איתי שאני אעשן סיגריה. מצד שני, אם הוא יגיד לו לא, אם הוא, מה שנקרא, יסביר לו את חומרת הדבר, אז יכול להיות שהוא יאבד אותו. הוא כבר ירגיש, תשמע, הרב הזה לא מבין אותי, אני לא אקשיב לו יותר. או שחס ושלום הוא יעשה את זה במזיד, שזה גם לא בסדר. התפלל הקדוש ברוך הוא, מספר הרב, שייתן לו חוכמה, בינה ודעת, איך להגיע ללב של היהודי הזה. אמר לו הרב לאותו יהודי, אם הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו היה מתגלה אליך עכשיו, ואומר לך, תן לי סיגריה. תן לי סיגריה אחת. היית נותן לו? הוא אומר, בוודאי. אני מכבד אותו. תשמע, אני אולי לא הכי שומר תורה ומצוות, אבל את הקדוש ברוך הוא אני מכבד. ואם זו הייתה הסיגריה האחרונה שלך, אין לך עוד סיגריות, עכשיו אתה פה בבית מלון באמצע העולם, לא יהיה לך יותר סיגריות. הסיגריה האחרונה היית נותן לקדוש ברוך הוא? אומר לו, בוודאי, כן. אני מכבד, בורא עולם מבקש סיגריה, אני נותן לו. אומר לו, תדע לך, שאם אתה עכשיו לא תעשן סיגריה, זה כאילו נתת לקדוש ברוך הוא לא סיגריה אחת, נתת לו את כל הסיגריות שבעולם. בעצם זה עכשיו שאתה לא יוצא החוצה ומעשן סיגריה, זה כאילו נתת לקדוש ברוך הוא סיגריה והרבה יותר מסיגריה. אומר, אם ככה אני לא יוצא לעשן. אומר, היהודי הזה, שאמר, לא ישן סיגריה בסוף. ולא רק זה, הוא ברוך השם חזר בתשובה, והיום הוא מחזק אנשים לשמור שבת, עם הסיפור של הסיגריה. אתם יודעים מה הסיפור הזה? יש בו הרבה, מתומצת בתוכו הרבה מוסר השכל. אדם עכשיו מרגיש רצון לעשות משהו לא טוב. אם הוא היה יודע, עכשיו, את האהבה הגדולה של בורא עולם, זה ממש דומה לאבא שרואה את הבן שלו, את אהוב ליבו, אהוב ליבו. מי שיש לו ילדים יכול קצת להבין מה זה אהבה. אישה, אתה אוהב אותה, יש אחד אוהב יותר, אחד אוהב פחות. אמא ואבא גם כן. אבל את הבן שלך, או את הבת שלך, במיוחד הבת האהובה הזאת שתמיד, אם אתה רואה אותה עומדת עכשיו ליפול לעבר הכביש, חס ושלום להידרס. באיזה כאב אתה תרגיש באותו רגע שאתה רואה את הדבר הזה? כשאנחנו, אחים יקרים, אנחנו הקטנים, אני אומר קטנים, אני מדבר על עצמי, כן? קטנים מאוד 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 מאוד. ונראים כל כך חסרי יכולת להשפיע על שום דבר בעולם. מה אני עושה? אני מכניס לפה משהו לאכול. למי זה מפריע? אז תדעו לכם שאומרים חז"ל, מלך אסור ברעתים. מלך אסור ברעתים. אתם יודעים מה פירוש המשפט? כך אומר המדרש, שיר השירים רבה. מלך אסור ברעתים, בורא עולם קשר את עצמו, עם אזיקים בלתי ניתנים להפרדה, עם כל יהודי ויהודי בעם ישראל. איתך. בורא עולם קשור איתך, כן. קשר בל ינותק. עוד מעט אני אביא לכם את המקורות לכל הדברים האלה. קשור איתך, אישה. בת ישראל צדיקה, קדושה וטהורה. בורא עולם קשור איתך. אם את שמה חצאית רחבה, את מרחיבה לקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו את עולמו שלו. הגברת לא יודעת את העוצמה שיש בין חצאית רחבה לחצאית צרה, לא פה בעולם הזה. למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, יש לו קשר מיוחד עם עם ישראל. עם ישראל, רבותיי, אל תסתכלו על הכלל. אני מדבר לכל אחד ואחד מכם, כל מי ששומע אותי. כל אחת ואחת, תקשיבו טוב איך בורא עולם מתייחס אליכם. הסיבה שלא הרגשנו את זה עד היום, כי לא לימדו אותנו את הדבר הזה. לימדו אותנו שהקדוש ברוך הוא מצווה. נתן תורה, מצווה, תעשה כך, תעשה כך. אוקיי, ואם לא בא לי לעשות?
מה זה גורם לאבא שבשמיים כשאני עושה מעשה רע? ומה זה גורם לאבא שבשמיים כשאני עושה מעשה טוב? מה קורה לקדוש ברוך הוא כשאת שמחה? כשאת שמחה במה שיש לך, מה הקדוש ברוך הוא מרגיש שאתה מחייך? ומה הקדוש ברוך הוא מרגיש שאתה עצוב? לך נראה שכשאתה עצוב, אתה לבד בעולם. כשקשה לך, אתה לבד בעולם. קשה לי, אף אחד בעולם לא יודע מה אני עובר. אז יש לי חידוש בשבילכם, אחים יקרים. כשקשה לך, קשה למלך מלכי המלכים. באותו רגע שכואב לך, כואב לי הגב, בורא עולם בכבודו ובעצמו, כואב לו הגב. כואב לו הגב. כשזוג מתגרש, אומרת הגמרא, מזבח מוריד דמעות. גם אם הגבר שמתגרש או האישה שמתגרשת לא מורידים דמעות, בורא עולם שהוא חי בתוך חי. אסור להגיד חי לקדוש ברוך הוא כי הוא היה הווה ויהיה. אבל המציאות של קודשא בריחו נמצאת בתוך בני הזוג, והוא קורע עכשיו זוגיות. מזבח מוריד דמעות, מזבח עשוי רק מאבנים. אבל הקודשא בריחו שנמצא בתוך המזבח מוריד דמעות. אתם יודעים למה, אחים יקרים? כי בורא עולם בכבודו ובעצמו כואב יחד איתך את הכאב שלך. כשאנחנו אומרים אין ייאוש בעולם, אתם יודעים למה אין ייאוש בעולם כלל? אף פעם אסור ליהודי להתייאש. איך תתייאש ובורא עולם נמצא איתך ביחד? כשכואב לך, כואב לו. ואם כואב לו, האפשרות שלו לפתור את הבעיה היא בשניות. בורא עולם רוצה גם כן שלא יכאב. עמו אנוכי בצרה. עמו אנוכי בצרה, יהודי יקר. אתה אף פעם בחיים, לעולם ולעולמי עולמים. כל עוד נשמה באפך, אתה לא לבד. ולא רק שאתה לא לבד, הכאב שלך הוא כאב של עם ישראל כולו, הכאב של קודשא בריחו וכל פעם עלייה של מעלה. כשבורא עולם בצער, כל פעם עלייה של מעלה בצער. מה זה מלך אסור ברעתים? שיר השירים, רבותיי היקרים, אומרת הגמרא, יום שנכתב שיר השירים, זה קודש קודשים. כל הספרים קודש, שיר השירים קודש קודשים. אחתי יונתי תמתי, אחתי לאימה, בראי ליולדתה. כל שיר השירים, רבותיי היקרים, זה שירי אהבה. אהבה בין מי? אהבה שלא ניתן לדמיין בין בורא עולם, בין מלך מלכי המלכים, אליך יהודי יקר. יפה היא, יונתי תמתי, רעייתי. יש לקדוש ברוך הוא כמה כינויים לעם ישראל. בתורה כתוב, בנים אתם להשם אלוהיכם. בשיר השירים כתוב, רעייתי, יונתי, תמתי. מה ההבדל בין רעיה לבן? בן אי אפשר להתנתק ממנו. את הבן אתה לא יכול לנתק. מה שלא תעשה הוא יהיה הבן שלך. אפילו שהוא עשה את הדברים הגרועים ביותר בעולם. הוא לא יכול. אבל מצד שני אתה לא חייב לחיות עם הבן. אתה יכול להגיד לבן, לך תגור לך במקום אחר. רעיה, אתה חייב לגור איתה. אסור לך לגור לא בבית של אשתך. אם אדם לא רוצה לגור עם אשתו, הוא חייב לגרש אותה. בורא עולם לקח את עצמו, קודשא בריחו לקח את עצמו, קשר את עצמו יחד עם עם ישראל, דיינו אותך יהודי יקר, אותך, קשר בקשר כפול ומכופל. הוא קשר את עצמו בקשר של אב לבנו, וקשר אותנו בקשר של בעל לרעייתו. ישראל, אף על פי שחטא ישראל הוא, מה שלא יעשה היהודי בעולם, יהודי הוא יישאר תמיד לנצח נצחים. מה שהוא לא יעשה, שילך לאן שאיזה כומר שהוא ירצה, לאיזה מופתי שהוא ירצה, שיטביל אותו בכל נהרות העולם, הנשמה שבתוכו היא נשמה יהודית, חלק אלוה ממעל. זה קשר של אב לבן. בנים אתם להשם אלוהיכם.
קשר אחר זה רעייתי, עונתי, תמתי. בורא עולם אומר, אני חייב גם לגור איתכם. נתאווה הקדוש ברוך הוא לעשות לו בית בתחתונים, אומר המדרש. נתאווה הקדוש ברוך הוא לעשות לו בית בתחתונים, אחים יקרים. אמר, קדושים תהיו, כי קדוש אני רוצה לשרות בתוככם. חזקה שאין שכינה יכולה לזוז מישראל, אנחנו והקדוש ברוך הוא, אחים יקרים, קשורים בקשר בל ינותק. לעולם אתה לא לבד. לעולם לא תהיה לבד. כל עוד הנשמה פורחת וממללת בתוך הגוף שלך, בורא עולם נמצא איתך ביחד. כשאתה מברך, בורא עולם מברך. ועל זה אומרים חז"ל, ותגזר עומר ויקום לך, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. למה? כי חלק מהקדוש ברוך הוא נמצא בתוך הצדיק. כשהצדיק גוזר, אז בעצם הקדוש ברוך הוא חייב לקיים, כי חלק ממנו. ככל שהצדיק קדוש יותר, הקדוש ברוך הוא שורה יותר בתוך הצדיק, וכשהקדוש ברוך הוא שורה יותר בתוך הצדיק, מה שקורה זה שהקודש בריך הוא גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים, כי זה גזירה שלו בעצמו. יש בן אדם שאומר לי, עשיתי עבירות. אני מתאר לעצמי, אם הייתי שואל כל אחד ואחד מכם, אתה יודע שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך? כן, אבל עשיתי עבירות. כולנו עשינו עבירות. האם עדיין הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו? אז תראו מה שאומר המהר"ל מפראג. המהר"ל מפראג אומר שהקדוש ברוך הוא, הקידושין שלנו, רעייתי, עונתי, תמתי, כן? יפת רעייתי, הקידושים היו במעמד הר סיני. מה הייתה הטבעת? והרסתיך לי לעולם, והרסתיך לי בצדק ומשפט. יהודה, מלך מלכי המלכים. מלך מלכי המלכים. לא יודע אם נסעת פעם לאמריקה. אתה נוסע לאמריקה, זה 12 שעות טיסה. וכשאתה מסתכל במפה, עברת חלק כזה קטן מכדור הארץ. 12 שעות במהירות של 1,000 קמ"ש. נוסע ונוסע, והמטוס נוסע ונוסע ונוסע. וכמה אתה מסתכל על המפה, כמה עברת? את האוקיינוס, אני יודע, אטלנטי, איזה אוקיינוס שם. אז תאר לך כמה זה כל כדור הארץ? ענק. תאר לך כמה זה השמש? ענק. פי כמה פעמים, מאות פעמים מכדור הארץ. תאר לך כמה זה כל הכוכבים? מיליארדים. תאר לך כמה זה כל היקום? זה רק לסבר את האוזן כמה הגודל של י' ק' ו' ק'. בא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, ואומר לך, יהודה היקר, והרסתיך לי לעולם, והרסתיך לי בצדק ומשפט, והרסתיך לי בחסד ורחמים. אומר המהר"ל, מה הייתה הטבעת? לוחות הברית. עכשיו תקשיבו טוב, תראו מה אומר המהר"ל, שגם אם עשית את העבירות החמורות בתורה, למה הקדוש ברוך הוא אוהב אותך? הקדוש ברוך הוא, אומר המהר"ל, למה הקדוש ברוך הוא קידש את עם ישראל? הר כגיגית, מה זה הקפה עליהם הר כגיגית? זה החופה. קפה עליהם הר כגיגית, שהקדוש עם ישראל קיבלו את התורה, לקח הר כגיגית, קפה עליהם מלמעלה. למה הר כגיגית? חופה עשה להם. קידושין זה היה לוחות הברית. למה הקדוש ברוך הוא כל כך מהר קידש את עם ישראל? כשהם יצאו ממצרים, עם ישראל היה בדיוטה התחתונה. ממתת שערי טומאה. קידש אותם מיד אחרי 49 ימים. שואל המהר"ל, למה הקדוש ברוך הוא לא חיכה שנה, שנתיים? יחזרו בתשובה, יהיו צדיקים, והראיה שהם לא היו כל כך טובים, שהם חטאו בחטא העגל. הם עדיין היו רגילים לעבודה זרה של מצרים, והם באמת נפלו. למה הקדוש ברוך הוא קידש את עם ישראל כשהם היו למטה? אתם יודעים למה? כשהם היו בממתת שערי טומאה. אומר המהר"ל, שאם יבוא יהודי, הוא נותן משל מאוד יפה. משל לנסיך גדול שמצא אישה. והתאהב בה, רצה להתחתן איתה. אישה מאוד פשוטה. אמר לה, תנסי לי, אני רוצה להתחתן איתך. אמר לו, אני מוכנה. כמה ימים קודם החתונה התחילה להתנהג בצורה מאוד מוזרה. הנסיך, שהיה אדם מאוד חכם, מבין שמשהו פה מוזר, הוא הכיר אותה, ההתנהגות שלה הייתה מאוד טובה.
שאלה אותו, אתה עדיין רוצה להתחתן איתי? אמר לה, כן. היא המשיכה להתנהג בצורה מוזרה. צועקת עליו, מבזה אותו. ואמר לה, אני עדיין רוצה להתחתן איתך. לאחר החתונה, הוא שאל אותה, מה קרה? אני יודע שזה היה משחק. למה התנהגת בצורה כזו? היא אמרה לו, תראה, אני רציתי לבחון אם אתה באמת רוצה להתחתן איתי או לא. אם הייתי מתנהגת אליך כל כך יפה והיית מתחתן איתי, אם יום אחד הייתי יורדת, מה היית אומר לי? יש פה מקח טעות. אם הייתי מתנהגת אליך כל כך יפה, והייתי מתחתנת איתך, הייתי מדברת אליך תמיד בקול נעים כזה, כמו זוג כאלה נאהבים לפני החתונה, כולם מדברים בקול כזה נחמד, יפה, את רעייתי, יונתי, אחרי זה יאללה תביא את זה, יאללה תביא את זה, נגמר היפה רעייתי. אם אני הייתי מדברת אליך בסגנון יפה לפני החתונה, מה היה קורה אחרי החתונה? היה בינינו חיכוך, מה היית אומר? מקח טעות, לא רוצה אותך, מה זה? אני חשבתי שאת אישה אצילה. אני רציתי להתחתן איתך כשאתה יודע את כל המגרעות שלי. כשאתה לוקח אותי מלמטה, לעולם לא תוכל להגיד, לא איתך התחתנתי. אתה תיקח אותי כשאני אהיה הכי למטה שבעולם. שאם יבוא דור ועם ישראל ירד למטה, בורא עולם לא יכול להגיד אתם כבר לא הבנים שלי. אתה התחתנת איתנו בורא עולם כשהיינו מלוכלכים הכי למטה שבעולם. אומר המהר"ל, הקדוש ברוך הוא לקח אותנו לעם במצב שהיינו במ"ט שערי טומאה, כדי שאם יבוא דור ויגיד, עם יהודי יגיד, אבל יש לי מלא עבירות. אומר לך, הקדוש ברוך הוא, אני יודע. אני לקחתי אותך לעם, אני לקחתי אותך להיות לי לעם כשהיית מלא בעבירות. אני אוהב אתכם, עם ישראל, אני אוהב אתכם גם כשאתם למטה. למה? כי אתם חלק ממני. זאת אומרת, אם יבוא יהודי ויגיד, הקדוש ברוך הוא לא אוהב אותי, למה שהקדוש ברוך הוא ייתן לי? כל הביטחון בהשם, אומר חובת הלבבות. מה זה ביטחון בהשם? אתה בטוח שהכל יהיה בסדר. אתה בטוח שהכל יהיה בסדר, אתה בטוח שיגיע הכסף, אתה בטוח שיהיה פרנסה, אתה בטוח בהכל. אומר חובת הלבבות, על מה אתה מתבסס? מאיפה הביטחון הזה? אומר חובת הלבבות, הדבר הראשון זה ידיעת האהבה של הקדוש ברוך הוא ליהודי. אם אתה יודע את גודל האהבה של הקדוש ברוך הוא אליך, אם היית יודע שבכל צרתם לא צר, כשאתה עצוב, בורא עולם בכבודו הוא בעצמו עצוב. הוא עצוב, כן, הקדוש ברוך הוא עצוב. יש לך צל של ספק שבורא עולם רוצה להמשיך להיות עצוב? אנחנו אמורים, רבותיי היקרים, לדעת שכשאנחנו לא שמחים, אנחנו מורידים את כוחו של הקדוש ברוך הוא. כשאתה שמח, יהודי יקר, ולמה אתה שמח? אתה יודע למה אתה אמור להיות שמח? כי בורא עולם אוהב אותך. כי הבעל הבית של כל העולם כולו, הבעל הבית של כל הבעיות בחיים שלנו, כל הבעיות הקטנטנות, שהן באמת לא בעיות. אנחנו עושים מזה בעיות. תלכו למחלקה האונקולוגית או לכל מקום, תשאלו אותו, תגיד לי, מה עם המשכנתה? קשה לך? אומר, תגיד לי, אתה מדבר שטויות. את מי מעניין משכנתה בכלל? אשתי צעקה, שכנים, קצת בנו גדר, בנו שולחן, בנו זה, הורידו ספה, הורידו זה. תגידו, זה מעניין בין מישהו? זה שטויות, כולם מבינים שזה שטויות. אבל השטויות האלה מפריעות גם לקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא במסכת שבת, כל מי שאומר ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם בערב שבת, מעלה עליו הכתוב כאילו שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. כשאני אומר ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, זה נחשב שאני שותף של הקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. איך אני יכול להיות שותף של הקדוש ברוך הוא במעשה בראשית? אני יכול להיות שותף של בורא עולם בלברוא את העולם? אומר לך הקדוש ברוך הוא כן. כי הקדוש ברוך הוא נתן בפה של האדם יכולת לברוא עולמות. כשאתה אומר ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו, אתה בורא עולמות. תראו מה אומר הרמח"ל, גם זה אני מביא בשם הרב טאובר, שהוא כותב את זה בספר שלו. למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? למה הקדוש ברוך הוא ברא נבראים? אומר הרמח"ל, דרך הטוב להיטיב. הקדוש ברוך הוא כולו טוב. רצה להיטיב לנבראים שלו. להיטיב לנבראים הוא היה צריך לברוא ברואים שיקבלו את ההטבה המושלמת. יהודה, הקדוש ברוך הוא ברא אותך? כן, כן, תדעו לכם, כל יהודי ויהודי, הקדוש ברוך הוא ברא אותך, למה הוא ברא אותך, יהודה? להיטיב לך. הוא הביא אותך לעולם, זאת אומרת, דרך הטוב להיטיב, תראו את החשבון. הקדוש ברוך הוא דרך הטוב להיטיב, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא רוצה להיטיב לעם ישראל.
הוא ברא עולם, הוא ברא נשמות, כדי להיטיב להם. זאת אומרת, כאילו הקדוש ברוך הוא רוצה לתת. כמו הילדה שלך באה מהבית ספר, אתה מחכה כבר לתת לה את המתנה. יש לה בת מצווה, הבנות שלי היה להם שבוע בת מצווה. אותה בת שסיפרתי לכם עם המום בלב וזה, השתבח שמו ליד. השבוע היה לה בת מצווה, והתרגשתי. הילדה שאף אחד לא נתן לה סיכוי לחיות, ברוך השם גדלה, והנה היא מגיעה לבת מצווה, והיא בריאה, וברוך השם הכל בסדר. וחיכיתי כבר לבוא הביתה, ביום המצווי שלהם, זה נפל להם בעומר, אז ככה, שלא היה מסיבות, אבל רציתי ככה לתת לה איזה מתנה לשמח אותה, לקנות לה סידור מאור יפה, ככה שהיא תרגיש, אני בת מצווה היום. אני חיכיתי כבר להגיע הביתה כדי לתת להם את המתנה. זאת אומרת, היא עשתה לי טובה שהסכימה לקחת ממני את המתנה. זה החשבון. זאת אומרת, שאני בא עכשיו לתת למישהו מתנה שאני מאוד אוהב, אז ברגע שהוא מקבל ממני את המתנה, הוא בעצם עושה לי טובה. תקשיבו מה אומר הרב טאובר. אומר עכשיו, הקדוש ברוך הוא ברא אותך כדי להיטיב לך. ברגע שאתה מקבל, אתה עושה מצווה, אתה עושה דברים טובים, אז הקדוש ברוך הוא יכול להיטיב לך. הוא יכול לתת לך דברים טובים. אומר הרב טאובר, בעצם שאתה עושה מצווה, מה אתה עושה? אתה נותן אפשרות לבורא עולם, אתה נותן אפשרות לקדוש ברוך הוא לתת לך דברים טובים. זאת אומרת, אתה עוזר לקדוש ברוך הוא להגיע למשימה שלשמה הוא ברא את העולם. במילים פשוטות, אתה עושה כביכול טובה לקודש הבריך הוא. אם עכשיו אתם חייכים, שמחים לבורא עולם, שמחים זה מצווה, מצווה להיות בשמחה. אתה משמח את בורא עולם ואתה בעצם נותן לו את מה שהוא רוצה כל כך לתת לך מתנה. אתם מבינים מה זה כוח של יהודי, אחים יקרים? אתה מבין מה יש לך ביד? כשטוב לך, טוב לקדוש ברוך הוא. האהבה שלו אלינו היא אהבה אינסופית. אנחנו אומרים את זה בתפילה, אהבת עולם אהבתנו. חמלה גדולה ויתרה חמלת עלינו. אהבת עולם אהבתנו. אתם מבינים מה זה שהקדוש ברוך הוא אומר, אהבתי אתכם, אמר השם? גם אדם, חז"ל מביאים לזה משל, כשגבר גדול, גבר גיבור, גבר מושלם, הוא צריך אישה. הוא צריך אישה. ואפילו אם האישה לא תהיה מושלמת, הוא צריך אישה. הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו כביכול צריך אותנו עם ישראל. אפילו שאנחנו פחותים, אפילו שאנחנו עוברים עבירות, אומר הקדוש ברוך הוא, יפה את רעייתי, אתם יודעים, ומומן בך. כי השורש של יהודי הוא שורש שכולו מחובר לקדוש ברוך הוא. לפעמים יצר הרע מסובב אותנו. לפעמים הוא מסובב אותנו בקליפות, בכל מיני דברים קשים שאנחנו קשה לנו להגיע לאמת האמיתית. אבל האהבה שלו היא אהבה אינסופית, רבותי היקרים. כשאנחנו אומרים אין ייאוש בעולם, אם היה לנו משקפיים, הלוואי שהייתי מצליח לקנות כאלה משקפיים. רגע אחד, שימו משקפיים, אתם עם החובות, אתם עם הקשיים, אותה גברת שלא מצליחה למצוא את השידוך. בא לה יהודי עכשיו, בחור צעיר, אומר לי, יש לו אחות מבוגרת, שהיא ככה בשבת התחילה על השולחן, אמרה, אני מאמינה שהקדוש ברוך הוא יכול הכל. אבל למה הוא לא מביא לי את השידוך? היא אמרה משפט קצת יותר קשה, אני לא רוצה להגיד אותו. אם הייתי נותן לה באותו רגע משקפיים, בורא עולם יושב איתה בשולחן שבת ואומר, ביתי, הוא בוכה איתה ביחד, אני רוצה שתתחתני יותר ממה שאת רוצה שתתחתני. אני קשור איתך. אני קשור עם הדמעות שלך בלילה. כשאת יושבת ובוכה על מר גורלך כביכול, אני בוכה איתך ביחד. אומר בורא עולם, אני אוהב אותך יותר מה שאת אוהבת עצמך, יותר מה שאבא שלך ואמא שלך אוהבים אותך. אבל אני אסור, מלך אסור ברעתים. לפעמים המעשים שלנו, לפעמים הדברים שלנו, אני לא יכול לדעת חשבונות. אבל אין לי צל של ספק שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה טוב, כי הקדוש ברוך הוא אוהב כל יהודי. אין סוף לאהבה שלו. זו רבותיי היקרים הדרך הראשונה, יש דרך הרבה יותר גדולה. הרבה יותר גדולה להבין את האהבה של הקדוש ברוך הוא ליהודי. הקדוש ברוך הוא רבותיי היקרים, ויפח באפיו נשמת חיים. הקדוש ברוך הוא נפח בכל אדם, חביב אדם שנברא בצלם, גם גוי נברא בצלם. היטלר חלק על האקסיומה הזו שחז"ל לימדו אותנו, חביב אדם שנברא בצלם. הוא אמר רק גזע הארי, שאר צריך להוריד. למה דווקא ליהודים הוא בא? כי היהודים טענו תמיד חביב אדם שנברא בצלם. הוא רצה לשבר את היהודים, כי היהודים תמיד טענו שכל אדם עלי אדמות, המכוער ביותר, הרע ביותר, ממללת בתוכו נשמת אלוקים חיים. רבותיי היקרים, האהבה של הקדוש ברוך הוא
דרך הנתינה אתה לומד לאהוב אותו. אם תתבונן את הנתינה הגדולה האינסופית שהוא נותן לך, בכל רגע ורגע. אם נעצור לרגע ונסתכל על כל מערכות הגוף, שעובדות בתאום מושלם, תאום אינסופי, תאום מדהים של יופי אינסופי, שהקדוש ברוך הוא מנהיג לנו את הגוף, ואתה אומר שהוא לא אוהב אותך. אתם יודעים רבותיי היקרים, יש סיפור בגמרא שהיה לי קושיה עצומה עליו. הגמרא אומרת במסכת החלומות, סיפור מדהים. אביי ורבא, כמו שאתם יודעים, היו חברים. אביי ורבא חלמו בלילה אחד אותו חלום. אני לא זוכר כרגע את החלומות שלהם, אבל נניח שהוא תולש 2 תפוחים מהעץ. הם באו לפותר החלומות. פותר החלומות הזה היה רשע. מי שהיה משלם לו, הוא היה פותר לו את החלום יפה. מי שלא היה משלם לו, הוא היה פותר לו את החלום רע. אביי בא, שילם לו בקשיש, נתן לו כמה דולרים, אמר לו 2 התפוחים, סימן שיוולדו לך 2 בנים. רבא לא נתן לו בקשיש, כנראה לא ידע, אמר לו 2 התפוחים, סימן שימותו לו 2 בנים. זה נולדו לו 2 בנים, וזה מתו לו 2 בנים. טוב, רבא לא ידע, אמר מזל משמיים, הכל משמיים. אחרי זה עוד פעם חלם חלום, אמר לו ראיתי שהעץ נופל, לא יודע בדיוק איזה, לא זוכר את החלום, אבל ראה איזה חלום, לאביי שנתן לו כסף, אמר לו סימן שאתה עולה לגדולה. לרבא אמר לו סימן שאשתו תמות. אשתו מתה. יום אחד נסעו באונייה. והפותר חלומות הזה היה לו ספר, כתוב עליו פתרון החלומות. על הספר היה כתוב פתרון החלומות. הוא מגיע, נפל לו הספר, רבא לקח את הספר לראות מה כתוב על פתרון החלומות, מה כתוב שם? הכל הולך בתר הפתרון. איך שתפתור ככה יהיה הפתרון של החלום. מה שתגיד לו יהיה. זאת אומרת שאשתו מתה, ושני הבנים שלו מתו בגלל מי? בגלל הרשע הזה שלא נתתי לו בקשיש. קיצור כעס עליו, זה תפס אותו המלך והרג אותו. קיבל את העונש שלו, מוות לא כל כך נעים. אבל אני לא הבנתי. מה, בגלל המשיגנר הזה, המשוגע הזה, הבטבחת הזה, בגלל זה הוא קיבל כזה עונש, אשתו מתה? מה קרה שם? הוא פתר לו את החלום שאשתו חס ושלום תמות והבנים שלו ימותו. בסדר, הוא פתר, אבל זה מגיע לרבא, אם זה לא מגיע לו, למה הם מתו? יש מקרה שלפעמים, רבותיי היקרים, יהודי כשהוא מאבד תקווה, יש רשות מהשמיים במידת הדין שהורה על האדם, שהיא חס ושלום יכולה לפגוע בו. אם אדם אומר, אני לבד, כנראה שהולך לקרוא לי איזה משהו, או חס ושלום הקדוש ברוך הוא לא יעזור לי, במקרה כזה מה יקרה אומרת הגמרא? את אשר יגורתי בא לי. כשאדם לא יודע את האהבה הגדולה שיש לקדוש ברוך הוא אליו, כשאדם חושב שהוא לבד, כשאדם חושב שהוא לא יכול לעזור במקרה כזה, מה אני כבר יכול לעזור? הוא מאבד תקווה? חס ושלום יש רשות, זה מה שקרה לרבא, כשהוא שמע, כשפתרו לו את החלום ששני הבנים שלו ימותו, הוא כבר אמר, אוי ואבוי, 2 הבנים הולכים למות. ברגע שהוא איבד תקווה על הבנים שלו, הייתה רשות משמיים לפגוע בו. לכן אומר לנו רבי נחמן מברסלב, אין ייאוש בעולם כלל. אתה יודע למה אין ייאוש? בעולם כלל? כי כל הזמן בורא עולם נמצא איתך. ולא רק שהוא נמצא איתך, אלא הוא אוהב אותך. ורבותיי היקרים, בן אדם שיש לו אהבה, יש לו שמחה. יהודה תזכור. אם אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, יש לך שמחה. אם אתה אוהב את אשתך, יש לך שמחה. אם אתה אוהב את החברים שלך, יש לך שמחה. אם אתה אוהב את הסובבים שלך, יש לך שמחה. אם אתה שונא, אם אתה לא אוהב, יש לך עצבות. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא אוהב את עצמך, למה אתה לא אוהב את עצמך? גם אם יש לך דברים רעים, נכון, יש לך גם דברים טובים. אומרת הגמרא, כפלח הרימון רקתך. רקנים שבך. ככה אומר הקדוש ברוך הוא על עם ישראל. זה בשיר השירים. שיר האהבה בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. מי שקורא שיר השירים, הגמרא אומרת שרבי עקיבא היה קורא את הגמרא הזו, היה לומד את הגמרא הזו, והיה בוכה בדמעות של איש, כי הוא היה מבין את הסודות העמוקים שנמצאים מאחרי המילים האלה של שיר השירים. מי שקורא שיר השירים זה חושב שזה שיר האהבה בין גבר לאשתו. זה הרבה יותר עמוק. תדעו לכם, שיר השירים יש בתוכו סודות עמוקים, שבהם הקדוש ברוך הוא מראה את אהבתו הטהורה לעם ישראל. אהבה אינסופית. רבותיי היקרים, ברגע שאנחנו נתחילים להתבונן, איך אפשר לאהוב?
איך אפשר להרגיש את האהבה של הקדוש ברוך הוא, רבותיי היקרים? אמרתי לכם שאני מצדיק את מי שלא מרגיש אהבה, אחרי השיעור הזה אני לא אצדיק. אחרי השיעור הזה שתשמעו, הקדוש ברוך הוא לא יצדיק את זה שלא תדעו שהוא אוהב אתכם. אנחנו נמצאים בארץ הקודש. אני יודע שבתימן, למעלה מ2000 שנה, מחורבן בית ראשון, היו בוכים ומייחלים ליום. נעלה לארצנו בשירי... היו שרים בדמעות שליש, נעלה לארצנו. כשהגיעו לארץ, אבותינו ממרוקו, אבותינו מפרס, מעיראק, מתימן, נשקו את האדמה, ארץ הקודש. אנחנו נולדנו לארץ הקודש. אם נסתכל על כל המתנות שבורא עולם נותן לנו כאומה, מלחמת ששת הימים, רבותיי היקרים, אני עוד לא נולדתי. אבל כולם יכולים לפתוח ולראות מה קרה בששת הימים. ירדן, מצרים, אז עם הרשע הזה, איך קראו לו? נצר. הם היו שרים, אני זוכר, נצר ינצח יקרא את ישראל, נצר זה הערבים האלה. מצרים, סוריה, ירדן. מי עוד היה? לבנון? 4 צבאות על מדינה קטנה, מתי מעט. ככה. בורא עולם. אומה אחרת הייתה נעלמת מהמפה מזמן. מיליארד מוסלמים רוצים להשמיד אותנו, מיליארד מוסלמים, ואומר הקדוש ברוך הוא, אני שומר אתכם. אנחנו אומה ש2000 שנה בגלות ונשארנו עם אותה תורה. נשארנו יהודים, מתחתנים זה בזה, שומרי תורה ומצוות עם אותם תפילין ועם אותה גמרא ועם אותם כל המצוות. תגידו, אומר לכם הקדוש ברוך הוא, איך אני לא אוהב אתכם אם שמרתי עליכם כל כך הרבה שנים? אנחנו לא יודעים שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו כי אנחנו לא מתבוננים על האהבה הגדולה שיש לנו. על מה אנחנו מתבוננים? אז כואבת לי הברך, כואב לי הגב, כואב לי זה. זה מה שאתה מתרכז. כשאדם אומר חובת הלוות, אדם נולד ממי אמו. החלב מחכה לו 10 דקות אחרי הלידה, מתחיל לצאת חלב מהאימא. לא רבע שעה, לא 5 דקות. כי ב10 דקות הראשונות הפה שלו עדיין מלא בכל מיני רירים של המי שפיר. ברגע שהפה שלו מתנקה והוא מתחיל לפקות, מתחיל אצלו כוח המציצה, באותו רגע בדיוק מתחיל חלב האם לצאת, אומר חובת הלבבות, והוא יוצא לך, הוא יצא לך בזרם המתאים ביותר. לא בזרם חזק כי התינוק היה נחנק. לא בזרם חלש כי התינוק היה מתעייף מדי. בדיוק בזרם הנכון ביותר, במקום הנקי ביותר, לא במקומות לא נעימים. החלב חיכה לך בדיוק בזמן, יהודה. מי סידר לך את זה? כשאיוב בא בטענות לקדוש ברוך הוא, אמר לו, מי מאכיל את הביצה? הביצה, אפרוח נמצא, מביא גם חובת הלבבות. אפרוח נמצא בתוך הביצה. איפה הוא אוכל? מי נותן לו אוכל? מי נותן לאפרוח אוכל? תתבונן יהודי יקר על מיליונים של חסדים שהקדוש ברוך הוא מסובב אותך. אתה יודע שהחמצן, הכדור היחיד בכל הגלקסיה, מצאו כדור דומה לכדור הארץ, אבל אתה יודע מה המרחק? 150 מיליארד שנות אור. מיליון שנות אור, סליחה. 150, כל שנת אור זה איזה מיליארדים של קילומטר. זאת אומרת, אם אתה רוצה להתפטר מאשתך, שלח אותה לטיול הכוכב, השתבח שמו לעד, היא תחזור לך בכמה גלגולים, אתה כבר לא תהיה פה. מצאו כוכב דומה ב-80% לכדור הארץ. המקום היחיד בכל הגלקסיה של אין סוף, אחים יקרים, אין סוף, שיש בו חמצן בדיוק במינון הנכון, שאתה תנשום ותוציא ויהיה לך חמצן טוב ותוכל לגדל עגבניות ובטטות, זה רק על פני כדור הארץ, ובורא עולם לעולם לא מפספס. אין מצב שאתה קם בלילה, אין חמצן. בורא עולם דואג, יש לך חמצן 24 שעות. אדם שלך זורם במולקולות, השתבח שמו לעד. יהודה, מיליארדים של חסדים, איך אתה לא יודע שהשם אוהב אותך? כמה כסף עבר לך ביד, נולד לך בן, השתבח שמו לעד. תביא לי את המדען הכי גדול שיאהב לי, זבוב, לא בן, זבוב. תייצר לי זבוב בבקשה. הליקופטר. זבוב זה הליקופטר מדהים. הליקופטר בלי דלק, בלי זה, יש לו עיניים, משתבח שמו, ראיתי פעם איזה 700 עיניים לזבוב. לא צריך רדאר, לא תקשורת, לא כלום. יוצא, פשוט נכנס לך, עוקץ אותך, בורח, יודע, הוא מרדים לך, תיתוש, מרדים לך את היד, מכניס חומר. תייצר לי בבקשה יתוש אחד. תן לי עכשיו כל המדענים שבעולם, יתוש אחד.
על המשוגעים האלה. פיצוצים, שמע פיצוצים, איפה אתם חיים? תגיד לי, אתם לא משוגעים על כל הראש. זבוב קטן, ככה נכנס לך בתוך העין, תגיד, תעשה לי זבוב כזה קטן. יהודה, אתה קיבלת בן. מה אני אגיד לכם? אתם יודעים למה אנחנו לא מספיק מרגישים את האהבה של הקדוש ברוך הוא אלינו כפרה עליו? כי אנחנו בכלל לא מרגישים ולא יודעים להעריך את המתנות, את המיליארדים של מתנות. יש לך אבא, יש לך אמא, יש לך נעליים, יש לך גוף. אתם יודעים, הברך, אני לא יודע אם אתם יודעים מה זה ברך. אני בעוונות הרבים קיבלתי איזו מכה בברך רצינית. אתם יודעים כמה רצועות יש לך בברך? יהודה, אתה יודע כמה רצועות יש לך בברך? יש לך רצועה צולבת, רצועה ימנית, אתה בכלל לא מרגיש. רצועה צולבת מחזיקה לך את הברך שלא תברח. רצועה ימנית מחזיקה לך את הברך שלא תברח ימינה, שלא תברח שמאלה, שלא תעשה לך רוורס, שיום אחד הברך עשתה לי רוורס. רצתי, עשיתי התעמלות, עשיתי זה, עצרתי פתאום, הברך פתאום חזרה אחורה. אין רצועה, אין מה שיחזיק אותה. יהודה, סליחה, היא לא חוזרת אחורה. יש לך רצועות, פול רצועות, אתה יודע כמה עולה רצועה כזו? נסה להשיג בשוק השחור רצועה כזו, נראה כמה יעלה לך. קיבלת אותה בחינם, תינוק נולד, יש לו את כל הרצועות בברכיים. כן, גם אתם קיבלתם רצועות בברכיים. אז מה? אז מה, הקדוש ברוך הוא לא אוהב אותנו? אתה יודע מה, שהתחתנת, עצם זה שהייתה איזו אישה שהסכימה להתחתן איתך. זה גם נס. אני יודע שאתה לא חושב שזה נס, יהודה? נס גדול. תאמין לי, נס גדול. נס גדול, כל יום לשמוע את הנחירות בלילה וזה וזה. כל גבר בגיל 40 מתחיל לחור. חשבתי פעם שזה רק אני. האמת שאשתי אומרת לי שאני לא נוחר. אבל אחרים אומרים לי כן, כנראה היא התרגלה כבר והם עוד לא התרגלו. אין מה לעשות, כל גבר בגיל 40 מתחיל לנחור, אז מה קרה? אז ברוך השם הסכימה, היא סובלת אותך עם הנחירות ומגדל עם הכל. הודו להשם כי טוב, חסד השם יום יום רבותיי היקרים. אתה יודע הקדוש ברוך הוא לא שמח? למה הקדוש ברוך הוא לא אוהב שאנחנו שמחים? הוא לא אוהב שאנחנו לא שמחים? כי אנחנו לא יודעים להעריך, האהבה האינסופית שלו, האהבה האינסופית, אהבת עולם, אתה קושר בבוקר תפילין, אתה יודע מה אתה עושה כתבור, אתה נותן נשיקה לקודש הבריחו. את הסיגריה, אתם זוכרים את הסיגריה בשבת? אתה נותן נשיקה לקדוש ברוך הוא, כאילו אתה עושה לו מסאז', אתה אומר לו, ריבונו של עולם, בוקר טוב, אני מקווה שיהיה לך יום מוצלח. אתה משמח את הקדוש ברוך הוא, שתבינו, אתה משמח, הגוף שלך זה מרכבה, אתם יודעים שלפי הקבלה בעולם, אדם קדמון. כל המרכבה העליונה זה בצלם דמות תבניתו, אומרים המקובלים, זה כתוב בהידרא רבא שבזוהר הקדוש, כן? כל המרכבה העליונה זה בדמות אדם. בצלם דמות תבניתו, אדם קדמון. כל האורות של חסד, תפארת, גבורה, הכל יצא מהאדם. אתה, כל אדם ואדם, יש לו יכולות להשפיע בעולמות העליונים אין סוף. אתה מברך את הקדוש ברוך הוא, אתה נותן לו כוח. זה לא אני אומר. זה לא אני אומר. הזוהר הקדוש אומר, תנו עוז לאלוהים. את הגברת ששמת כיסוי ראש היום, בורא עולם, בבוקר שאת שמת כיסוי ראש והתלבשת בצניעות, אני אומר לכם את זה בוודאות. נתת כוח לקדוש ברוך הוא להוציא את החמה, להוציא את הזה, ולהתמודד עם כל האנשים הרעים שעושים לו עבירות. את, שלקחת היום ועשית חסד, גידלת ילדים שלך. דרך אגב, על חינוך ילדים. למה קשה לגדל ילדים? אמרתי לכם, אני אגיד לכם את זה ממש בקצרה, כי לפעמים זה מחזק. למה קשה לנו לגדל ילדים? אחת הסיבות שאנחנו לא יודעים להעריך מה אנחנו עושים. אישה שמחתלת את התינוק, כשהתינוק יונק ונושך וכואב וצריך לשכב על צד ימין ועל צד שמאל ולא נעים את עכשיו עושה נחת רוח כמו קורבן, אני חושב שזה יותר מקורבנות, כל הקורבנות בית המקדש. מהכהן הגדול ביום הכיפורים שמקטיר במזבח הזהב, מקטיר קטורת, הרגע העילאי ביותר, כשאת מחליפה לתינוק שלך ועולה ריח לא נעים, זה יותר גבוה מהכהן. למה הכהן היה לו הנאה? נהנה, שמה, אני כהן גדול, חבר'ה. אני מחר בקודש הקודשים, אני מקטיר קטורת, אני עכשיו ריח ניחוח. אף אחד לא בא לספר את שמו, אני החלפתי אתמול לחיתול התינוק שלי. ואיזה ריח היה, והיה לו נעים וזה. בקטורת נגמר, התפללו, קטורת נגמר. הילד הזה שלך, הילד הזה יגיד שמה ישראל, השם אלוהינו, השם אחד. הילד הזה שאת מגדלת ומחליפה לו ומניקה לו ועושה את כל העבודות, נקות הבית. עכשיו מטאטא, לקחת את הבית ולטטות. את עושה נחת רוח לקדוש ברוך הוא בריקוד לטטות, בריקוד, למה את שמחת את הקדוש ברוך הוא. את נותנת לו כוח. אומר הזוהר הקדוש, וכי עם ישראל יכולים לתת כוח לקודש הבריחו? רבותיי יקרים, אתם מבינים מה שאני אומר לכם? הקדוש ברוך הוא קשר את עצמו אלינו. בורא עולם אומר, הכוח שלי תלוי ביהודה. אני אומר לכם אמת לאמיתה, כך אומר הזוהר הקדוש. מלך אסור ברעתים, בורא עולם אמר, אתה נותן לי כוח. אומר הזוהר, וכי עם ישראל יכולים לתת כוח לקדוש ברוך הוא?
אומר לך הזוהר הקדוש, עם ישראל מקיימים תורה ומצוות. כשעם ישראל מאמינים בבורא עולם, הם נותנים לו כוח. אתה נותן כוח לקדוש ברוך הוא, יהודי יקר, אתה נותן לו כמו סיגריה. אתם מבינים מה עושה כוח של מצווה אחת שאתם עושים? מה אני ומה חיי? חייב אדם לומר, בשבילי נברא העולם. בשבילי נברא העולם, למה? כי שווה לקדוש ברוך הוא לברוא, כך אומרת הגמרא בסנהדרין. למה הקדוש ברוך הוא התחיל את העולם באדם אחד? למה הקדוש ברוך הוא התחיל את העולם באדם אחד? כי כל ההורג נפש אחת כאילו הרג עולם מלא, כל המקיים נפש אחת כאילו קיים עולם מלא. נפש אחת, תקשיבו טוב. עוד דבר שראיתי ברב טאובר, להבין את הכוח של יהודי. יש פה עכשיו יהודי, זקן, בן 90, עומד למות. הרופאים אומרים, עוד שבוע הוא הולך. גדול הדור, שכל עם ישראל תלוי בו, כל עם ישראל תלוי בו, כולם. זאת אומרת, כולם צריכים אותו כמו אוויר לנשימה. חולה צריך השתלת כליה, צריך השתלת ריאה. אומרים הרופאים, הנה יש פה זקן, בן 90, אנחנו יכולים לקחת את הריאה שלו, להרוג אותו כביכול, עוד יומיים הוא נפטר, הוא מת. ולהחטט אותו לגדול הדור. אנחנו ניקח לו את הלב כדי להשתיל אותו, את הריאה, להשתיל אותו בגדול הדור או לא? אנחנו מצילים את עם ישראל פה. אנחנו ניקח את הריאה או לא? עוד שעה הוא עומד למות, שעה אחת, הבן אדם הזה, היהודי הזה, הולך למות. אנחנו ניקח את הלב ואת הכליות שלו כדי להשתיל אותו, כדי להציל את עם ישראל כולו או לא? אין דוחים נפש מפני נפש. אתה לא תיגע בו. אפילו שעה אחת חיים של היהודי הזה שווה את כל עם ישראל. שעה אחת של יהודי חי בעולם, בלי הכרה, כלום, אין לו שום קשר, לא יברך, לא כלום. שעה אחת שהוא ינשום בעולם הזה, היהודי הזה, לקדוש ברוך הוא לא תיגע בנשמה שלו, גם עם כלל ישראל חס ושלום מלך. כל העולם, פצצות אטום, לא משנה, אתה לא נוגע, אין דוחים נפש מפני נפש. עוד אומר, הרב טאובר, אומר עכשיו חילול שבת. פצוע אנוש, פצוע קשה, זה חלל עליו שבת. יש מצב, אומר הרב, וזו ההלכה שנפסקה במסכת שבת וכך נפסק בשולחן ערוך, שצריכים לחלל עליו שבת 50 איש. 50 איש צריכים עכשיו להתארגן לחלל עליו שבת, כשהרופא אומר, עוד שעה הוא מת. מה שתחלל עליו שבת זה רק בשביל שעה אחת. שעה אחת חיים אתה מחלל עליו את השבת. לא 50 איש, 500,000 איש. 500,000 איש יחללו שבת בשביל שעה אחת של יהודי חיים. לא רק 500,000 איש, כלל ישראל, 16 או 14 מיליון יהודים יצטרכו לחלל שבת, על יהודי אחד, על שעה אחת שהוא יחיה. עוד שעה, כולם מחללים את השבת, כל עם ישראל מחלל שבת, בשביל מה? שעה אחת של יהודי. חי אחד, שעה אחת של יהודי שחיה בעולם הזה. אומר לך הקדוש ברוך הוא, אני נמצא איתך, אני קשור איתך, ואתה אומר, אני לא אוהב אותך? ואתה לא מבין את האהבה הגדולה שיש לי אליך? בת ישראל זה יעלום. כשאת מתלבשת בצניעות, את נותנת כוח לשכינה הקדושה, לעם ישראל, את מרימה את עם ישראל כולו, בת ישראל, תביני את הכוח שלך. יש לך כוח עצום, את אומרת חצאית למטה, בשביל הקדוש ברוך הוא זה יכול להיות את כל העולם. את לא אכפת לך שזה צמוד, כי את לא מבינה את הכוח שלך. קודש בריך הוא שורה איתך. הקדוש ברוך הוא שורה איתנו. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. מה זה בתוכם? בכל אחד ואחד אומר הקדוש ברוך הוא, אני נמצא. אז אם אתה רוצה לדעת כמה אבא שבשמיים אוהב אותך, תפסיק לחפש מה אין לך, תחפש מה יש לך. ויש לנו הרבה, אומר המהר"ל מפראג, הדבר היחיד שאמור להפוך אותך להיות שמח, רוקד. זה הרי אתה יהודי. אפילו אם אין לך כלום, אתה יהודי. אתה יהודי, בתוך הגוף שלך נופחת, יש נשמה יהודית, יהודי יקר. וזה בלי כל המיליארדים של דברים טובים שיש לנו. מי יכול על עם ישראל כשהקדוש ברוך הוא אומר, אני אסור איתכם ביחד, אני קשור איתכם ביחד, אני חלק מכם, בכל צרתם לא צר. כשיש טילים מעזה, בורא עולם נכנס לבונקר איתנו ביחד. בכל צרתם לא צר. אז אם יש לך מקור לדאגה, אתה טועה, כי אם בורא עולם בבונקר, הוא יצא מהבונקר. בורא עולם לא יישאר בבונקר. למה? כי הקדוש ברוך הוא לא ייתן
לעם ישראל ליפול. לעולם, לעולם. לא איראן, לא פצצת אטום של אף אדם בעולם, אף אדם בעולם לא יכול נגד עם ישראל, כי אנחנו והקדוש ברוך הוא זה אחד. בורא עולם ואנחנו זה אחד. אף אחד בעולם לא יכול עלינו. רק מי יכול עלינו זה אנחנו. אנחנו יכולים להכחיש את הכוח של הקדוש ברוך הוא, אחים יקרים. אנחנו, כשאנחנו כל הזמן אומרים למה ולמה ולמה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני עושה הכל. אני עשיתי לכם הכל. אני הכל, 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 ואתם שואלים אותי למה. כשאנחנו אומרים זה אמונה, רבותיי היקרים, אמונה, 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 מה זה אמונה? עיקר העיקרים, תכלית כל החיים שלנו. תכלית כל החיים שלנו זה לדעת להתבונן ולדעת שיש מנהיג לעולם. ואין שום דבר שקורה לנו בחיים חוץ ממנו. ומה שקורה לנו בחיים זה בא מאבא שאוהב. מי כמוני יודע היום שאני מתבונן עכשיו על אמא שלי שהייתה אומרת לי, אני זוכר שהייתי ביום ראשון, שבא אליי אתמול בחור, אמר לי, הבן שלו לא רוצה לחזור לישיבה. הבן לא רוצה לחזור לישיבה. אמרתי לו, אני יודע מה זה. בטח שאני יודע מה זה. חודש ימים אתה בבית, הייתי בתל אביב גר. חודש ימים אתה מסתובב, נוסע על אופניים, נהנה מהחיים, ילד רוצה להשתולל, כדורגל, משחקים, משתוללים. פתאום אומרים לך, יאללה, קח אוטובוס, הגיע הסעה יום ראשון בבוקר, סע לבני ברק לישיבה. הייתי בוכה, אמא, אני לא רוצה ללכת. אמא, ילד, לא רוצה ללכת. ואמא הייתה אומרת לי, לך. אז זה היה נראה לי קשה. היום, אם הייתי יכול לנשק לה את הידיים ואת הרגליים, הייתי מנשק לה את הידיים ואת הרגליים. היא הצילה לי את החיים, האמא הזאת. היא שלחה אותי, היא הצילה לי את החיים. למה אני יודע שזה טוב? כי אמא אהבה אותי. כי אמא אהבה אותי. אם יש לנו ספק, רבותיי היקרים, על מה שקורה איתנו בחיים, שכחנו שהבורא עולם הוא המנהיג ושכחנו כמה אוהב אותנו. אל תשכחו לרגע. ואתם יודעים מה הדרך הנכונה לזכור. אין מה לעשות. אני תמיד אומר, כשבן אדם בא אליי ואומר לי, זה אותו דבר, זה אחד על אחד. אני לא אוהב את אשתי. אני לא אוהב את אשתי. אתה לא אוהב את אשתך כי אתה כפוי טובה. את לא אוהבת את בעלך כי את כפויה טובה. חד וחלק. חד וחלק. מי שלא אוהב את אשתו, הוא גם לא אוהב את הקדוש ברוך הוא. סיבה פשוטה. מה זה כפוי טובה? מה זה כפוי טובה? אישה שבאה והביאה לך וטורחת ומסדרת לך את הבגדים, מסדרת לך את הכל, ואתה לא מכיר לה טובה, אתה לא אוהב אותה. איך אפשר להגיע לאהבת האישה? אני מביא את זה כמשל לאהבת השם יתברך. איך אפשר להגיע לאהבת האישה? איך אפשר לאהוב את האישה? איך אפשר לאהוב את הבעל? תעצור ותתבונן כמה דברים טובים היא עושה לך. הגעת הביתה, אכלת סלט ירקות, אל תאכל, תבלע ותברך ברכה אחרונה ותלך. תחשוב כמה לקלף את המלפפונים, לחתוך את העגבניות. מישהו סידר את זה. כשאתה לומד, אתה בא לסדין של המיטה, מסודרת לך. כשאני בא הביתה, ואשתי הלכה לאיזה אירוע או משהו ואין לי סדין, אני אבוד. אני לא יודע איפה הסדינים, אני לא יודע איך שמים את הזה של הסמיכה. אבוד, גמור. זה הזמן לעצור, להגיד בונה, כל שבוע הסדינים והסמיכות מסודרות. כל שבוע זה מסודר. אתה לא אוהב את אשתך אחרי שאתה חושב על זה? כשאתה בא הביתה, אתה רואה את הילדים שלך אחרי מקלחת או לפני מקלחת. שיעורי בית. אני שומע את הבת שלי היום יושבת עם אשתי, נקודה עשרונית, נקודה לפני עשרונית. אמרתי, בורא עולם, תודה שיש לי אישה. תראה איך אני הייתי צריך לעשות עכשיו שיעורי בית בחשבון, הנדסה, נקודה עשרונית לפני הנקודה ואחרי הנקודה. תעזוב אותי נקודות עכשיו, גיאוגרפיה בכלל. מה זה מדינה משוונית, הבת שלי שואלת? אבל זה חושב משוונית, שמה משוונית? אני יודע מה זה משוונית, אבל... האישה עושה כיתה א', כיתה ד', ה', ו', ז', ח', כל הילדות שיעורי בית עם כולם. אתה לא אוהב את האישה? יהודה, אתה לא אוהב את האישה אחרי זה? ואם הגישה לא אוהבת את הבעל, אותו דבר. הוא נותן לך 200 שקל, את יודעת כמה צריך לעבוד בשביל 200 שקל? בא לבעל, אומרת לו, בעלי יקר, אני צריכה לקנות זה, קחי 200 שקל. כמה זהה צריך בשביל 200 שקל? את לא עצרת לחשוב על זה, אה? הוא היה צריך לתקן פנצ'ריות, ללכת, כל אחד ולעבוד ולהזיע, להביא את הכסף הביתה. הביא לך שק תפוחי אדמה הביתה. שק תפוחי אדמה, את לא יודעת להעריך? רבותיי יקרים, מי שלא יודע להגיד תודה רבה לאשתו, הוא גם לא יודע להגיד תודה רבה לאבא שבשמיים. מי שלא אומר תודה רבה בסוף האוכל לאשתו, ברכת המזון שלו היא לא תהיה תודה רבה אמיתית לקדוש ברוך הוא. הוא גם לא אוהב את הקדוש ברוך הוא. אי אפשר. אם אתה כפוי טובה לאשתך ולחבר שלך ולרב שלך או למנהל שלך או לכל אחד, אתה גם כפוי טובה לאבא שבשמיים.
אז אתה לא עוצר ולהתבונן ולהגיד, מלך העולם, בורא עולם, כמה דברים טובים נתת לי בחיים. כמה כיף לי בחיים, כמה טוב לי, כמה דברים מקסימים. כמה תורה למדתי בחיים, איזה זכות יש לי שיש לי ללמוד את התורה הקדושה של הקדוש ברוך הוא. כשאתה יודע להעריך, אתה מבין את גודל האהבה של הקדוש ברוך הוא, ואתם יודעים מה? נכנסת בך אהבה גם לקדוש ברוך הוא בחזרה. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. איך תלמד לאהוב את הקדוש ברוך הוא? אם תדע לדעת את האהבה הגדולה שיש לקדוש ברוך הוא אליך. ותלמד להתבונן על המתנות, על מיליארדים של רגעים של חסד בחיים שלנו. מיליארדים של מתנות טובות. תלמד להכיר את האהבה הגדולה שלו אליך, ותלמד גם להכיר כמה אתה אוהב אותו. תיכנס בך אהבה גדולה לקדוש ברוך הוא. כשמישהו ידבר דברים רעים על הקדוש ברוך הוא, אתה תרגיש כאב, אתה מיד תגונן. זה אבא שלי. אני אוהב אותו, אל תדבר עליו. רבותיי יקרים, אני אסכם. לעולם, אל תזלזלו בערך של עצמכם. כל יהודי הוא כלי יקר מאוד. הוא כלי שאין כמוהו. יהודי במעשים הטובים שלו. כשאתה מחייך, יהודי יקחן, חייך, בורא עולם מחייך עכשיו. בורא עולם מחייך איתך. אל תזלזל בזה. אל תזלזל בך. אל תזלזל בעוצמות שיש לך. כשאתה כועס, אתה מכאיב לאבא שבשמיים למעלה. כביכול אתה גורם גם לא לכעוס. זה מידה כנגד מידה. אם אדם מתנהג בנחת, הקדוש ברוך הוא מתנהג איתו בנחת. למה? כי הוא גרם לו נחת. אם אדם כועס, הקדוש ברוך הוא מתנהג איתו גם כן באותה מידה. מידת הדין. למה? כי הוא גרם לקדוש ברוך הוא לעבוד במידת הדין. יהודי יקר, תעריך את עצמך. אתה אף פעם לא לבד. אף פעם לא לבד. ולא משנה מה אתה עובר. מלך אסור ברעייתים. יהי רצון לפני אבינו שבשמיים, שנזכה להחזיר לו בקצת. בקצת, על המקטנות הגדולות שהוא נותן לנו. על הניסים הנפלאות שהוא עושה איתנו בכל רגע ורגע. על עם ישראל המתוק, על החיילים שלנו, שהשם ישמור אותם, שבכל יום ויום יש ניסים. הבנתי, כל יום נופלת איזה מנהרה שם על הראש של הערבים. כל יום משתבח שמו, הבית חרושת שלהם מתפוצץ להם, חרבם בליבם תבוא, כשתותם תשברנה. משתבח שמו, ניסים ונפלאות שמנסים לפגוע בנו, ואבא שבשמיים שומר ומשחק עלינו. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישמור אותנו, נזכה לראות הגאולה השלמה. במהרה בימינו לעבודתו יתברך, אמן כן יהי רצון.